הרבה יותר. יש שורה של חריגים, ולא חשוב שתזכרו את כולם. החריג הכי חשוב זה כשמטיחים בכם האשמות שווא גמורות. זאת אומרת, דוגמה למה זה האשמת שווא גמורה, השתתפתם בהפגנה, עצרו אתכם באלימות, ומאשימים אתכם בהתפרעות ותקיפת שוטר, ולא תקפתם שוטר. ואתם בטוחים שלא תקפתם שוטר, אתם משחזרים ואתם לא תקפתם שוטר. אז תגידו, לא תקפתי שוטר. אתם משתתפים בהפגנה של 40 אנשים שעומדים וצועקים סיסמאות ומאשימים אתכם בזה שהשתתפתם בהפגנה בלי רישיון. אתם אומרים, לא, אנחנו היינו 40 אנשים, לא צריך רישיון להפגנה של 40 אנשים. זה לא החריג לזכות השתיקה. זה לא, תשמרו על זכות השתיקה. שאלות משפטיות מהסוג הזה תשאירו לאחר כך, זה לא חשוב. הסיטואציה היחידה שהיא חריג לזכות השתיקה זה כשטוענים עובדות שאין ביניהן קשר ביניכם לבינן בכלל. מגיעים אליכם הביתה ואומרים, אתם בסוף מאי 2010 או בסמוך לזה, ניסיתם להיכנס למים הטריטוריאליים של רצועת עזה בניגוד לצו של שר הביטחון. ואתם יודעים שבתאריך הזה אתם הייתם בוועידה של ה-Social World Forum בבומביי. בומביי. אז אין שום קשר ביניכם לבין האירוע. אתם אומרים, לא, לא נכון. מה שאתה אומר, לא נכון. ואז אתם מוסיפים גם, וזה החריג השני, את האליבי שלכם. אני הייתי בוועידה של World Social Forum במומביי. האליבי נורא חשוב. זה החריג סופר חשוב, כי אליבי יש עליו כלל מובהק במשפטים, שאם מביאים אותו מאוחר מדי, פשוט לא מתייחסים אליו. ההיגיון של זה הוא שאפשר לתאם אליבי. הרביצו לי, זה החריג השלישי. אלימות כלפיכם, או דברים לא חוקיים מובהקים שראיתם או שעשו לכם. זה החריג השלישי. ושוב, לא החייל שתפס אותי בכיכר מנרה ברמאללה, ירק עליי ואמר לי זונה של ערפאת. אלא חייל ירק עליי ואמר לי זונה של ערפאת? אפשר. כן, או שוטרת בהט"בי. ואז אם שואלים אותך בתשובה, איזה שוטרת, איפה היא בהט"בך וכו', זאת אומרת, אני עוד אתלונן את זה, אבל אני רוצה בינתיים רק שתרשום את זה. מתי מפעילים את החריגים האלה? את כל החריגים שאמרתי? בשני מצבים, יש את הדוח מעצר, בדוח מעצר אפשר להפעיל את החריגים, בתחילת החקירה הפרונטלית. זאת אומרת, יש את השלב שאומרים לכם, החוקר אומר לך, את חשודה בכך שביום זה וזה בערך זרקת אבנים ובכך סיכנת חיי אדם בנתיב תחבורה וכל זה בניגוד לחוק, זכותך שלא לומר דבר, כל מה שאת אומרי יכול לשמש נגדך בבית משפט, אבל אם תשמרי על זכות השתיקה זה יכול לחזק את הראיות נגדך, מה יש את חותמת שהבנת את הדברים האלה, ואז יש לך זמן להגיד את כל החריגים. ואת אומרת, את כל החריגים בבת אחת, ואז שותקת. כי להגיד את זה פתאום באמצע, נורא קשה לעבור בין זכות השתיקה ללא זכות השתיקה. תמצאו את החריגים, זה גם גורם לכם, נותן לכם יתרון על החוקר. אתם יכולים להגיד לו, הוא לא רוצה לכתוב משהו כי זה לא רלוונטי. מה, אכפת לי שיש לך סכרת. זאת אומרת, בוא, תכתוב שיש לי סכרת, אחר כך אני אתייחס גם לדברים האחרים. אם אתם באים בסוף ואומרים, אני רוצה גם שתכתוב שיש לי סכרת אחרי ששמרתם על זכות השתיקה, אין לכם קלפי, אין לכם להוריד ידיים איתו. גם מבחינת הכוח של זכות השתיקה, הכוח של זכות השתיקה שזה מין מבצר כזה, זה לא הזכות נגד הפללה עצמית, של אני אגיד כל דבר שלא מפליא אותי ועצר כשזה מתחיל להפליא אותי. פשוט שותק, אני מגן על עצמי, אני יכול לחשוב ולהגיד מנטרות בראש, אני לא צריך להיות כל הזמן מרוכז מה קורה, ואז גם אם אני עייף, וגם אם מנעו ממני שינה שלושה ימים, ואני זוכר רק, אני שותק. לא מדבר איתו. לא, לא על כלום. זה הגנה, זה נותן כוח עצום. אפשר לעצור, אפשר לעצור, הוא לא יכול להכריח אותך. גם אם החוק אומר שאתה חייב להיות עם עיניים פקוחות, מה הוא יעשה?
מה שצריך לזכור מתוך כל הערב הזה, זה כמה חשוב לשמור על זכות השתיקה. זכות השתיקה לא סתם נקראת זכות. זכות השתיקה היא הדבר העיקרי שמגן עלינו מפני השלטונות. הסיבה העיקרית שמונעים מפגש עם עורך דין בצורה חוקית ובצורה לא חוקית, זה כדי שעורך דין לא יבוא ויגיד לאנשים תשמרו על זכות השתיקה. בכל מצב של ספק, אם לומר משהו או לא לומר משהו, אז לא לומר משהו. במצב שאין ספק שקוראים החריגים, אפשר לפעול בצורה ממוקדת מאוד לפי החריגים, והחריגים הם הכחשה לקונית של האשמות שווא גמורות, מסירת אליבי, דיווח על אלימות כלפינו, מצב רפואי ופגיעות בדיני המעצרים.